אני הכנתי לי פה איזה כמה שאלות, לראות אם, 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 אם טוב לך שר אוצר, כי אני, היו פה כמה שרים, והרגשתי שהם לא בקיאים בחומר. אז יש לי... מה זה שר אוצר אצלי? בוא נראה. יאללה, יאללה. תגיד, כמה עולה לחם לבן, אתה יודע? כן. יודע בדיוק או ב... 5 ו-12. אחיד. לא, אני אגיד לך למה, כי היה לנו עכשיו מאבק על הלחם. היה מאבק על הלחם? שקית חלב, אתה יודע כמה עולה? שקית חלב, 3%. 3%, כן. 5 שקלים. יפה. כן? כן. כן, פחות או יותר. ביצים? תבנית ביצים? תבנית ביצים זה... נורית רשמה לי גודל אל. גודל אל. לארג', לארג' זה בסביבות ה-12 שקלים. יפה, יפה. נסיעה עירונית באוטובוס? בתוך העיר? רגע, היא רשמה לי פה. רגע, בחברת אגד. כמה? 5.90. בואלה, תותח. לא, אבל יש חברות אחרות גם יותר זול. באמת? כן, אבל אגד זה נסיעה בתוכה, אנחנו אוהבים את אגד. מחיר נסיעה ברכבת מתל אביב לחיפה? זה אתה. זה, אני בטח, זה 27.5. אני חותם על זה כל כך. זה חמוד אתה. תודה רבה, שר האוצר. תודה רבה. תודה רבה. רגע, איך אתה יודע את כל הדברים האלה? תסבירי לי, לא. הוא חי, הוא חי את זה, הוא חי את זה. יאיר לפיד ידע את זה בתור שר האוצר? אני לא יודע. יאיר לפיד ידע את זה בתור שר האוצר? לחם אחיד ליאיר לפיד. לא צריך לדרדר אותו עד כדי כך. אבל תראה, בוא, אני בבוקר, אופירה, אופירה, את יודעת איפה אני נולדתי. כן, הייתי אצלך. אני באתי משם, כל בוקר אני עובר משם כדי לזכור מאיפה באתי, וחוזר משם לדעת לאן אני חוזר. אני באתי מבית שבאמת היה חשוב לו, שהילד יהיה לו דירה במחיר סביר, ויוכל באמת לרכוש את הלחם ואת החלב ואת המוצרים הבסיסיים. אני מעולם לא תראה אותי נאבק, לא על רולקס, ולא על יגואר, ולא על וילה בצפון תל אביב. זה תשאיר לי ולאופיר. אופיר, אני נאבקתי כל הזמן באמת בשביל המוצרים הבסיסיים, שאנשים שבאים ממשפחות שלא עשירות, יוכלו גם להתקיים בכבוד, ואני מאמין שזה גם הרצון שלכם.